ברוך השם, אנחנו נמצאים בבית מדרש של אליהו דיין. האמת צריכים להגיד לו, להכיר אותו כפניני אליהו. בלי נדר בל"ג בעומר, להגיד משהו מפניני אליהו, אני אשמח. כן, אפילו על העומר, באמת. אז אנחנו, יש לנו coming attractions, זאת אומרת, יש לנו לצפות, ציפייה. אתה סופר את העומר שהיום זה 27, לא לשכוח, אבל יש לנו עוד מעט, זה יגיע ל"ג בעומר וההילולה. אז היום זה י"ב אייר, ואנחנו נלמד על החיים, תולדות חיים של רב זרח אדליץ מפראג. רב אברהם משה זרח בן מאיר אדליץ נולד באוסטריה ב-1725 ונפטר בפראג בי"ב אייר 1786. אביו נפטר בעודו נער, ורב יונסן אייבשיץ, בעל הפלייסי, לקחו לביתו. שמעיהו, אולי תוכל להסביר לנו מה הקרבה או הקשר בין רב יונסן אייבשיץ לרב זרח. למה? איך הוא היה יליד ביתו? רב זרח היה מתלמידי המובהקים של רב יונסן אייבשיץ, ואחר כך דרשן ודיין בבית דין של רבי יחזקאל לנדה, בעל הנודה יהודה. זאת אומרת, הרב זרח הזה, היה לו קשר עם שני גדולים, ועמד בראש ישיבה שם למעלה מ30 שנה. מכל המקומות נהרו אליו לשמוע תורה מפיו. אחד מגדולי תלמידיו היה רב אריה לייב טלש טויבר, אב בית דין גלנטה. החסם ספר מזכירו כמה פעמים. כשהנודה ביהודה נתקבל לאב בית דין, לא חתם רב זרח על איגרת הרבנות, והנודה ביהודה אמר שעד שלא יחתום רב זרח אין האיגרת שווה לו. ואחר כך חתם, והיה רב זרח ורב יחזקאל אוהבים נאמנים. רב זרח נשא לאישה את מרת אדל, בס רב פייבל ירושלמי. אז אנחנו רואים שירושלמי זה לא רק מקום, זה לא רק שם משפחה, וזה לא רק קוגל. אז זה שם. חותנו הישיר סיפק לו כל צרכיו. ורבי זרח פיזר את הכסף על אלפי תלמידיו. הוא סירב לקבל שכר בעד עבודת ההוראה, וגם כשנשרושש, זאת אומרת שהוא היה לעוני, הסתיר מצבו ולא השתמש בכספי הצדקה שנקלו גבאי הקהילה. כשרבי ישראל פרנקל, שהיה ממונה הקהל, שמע על מצבו, שלח לו סכום כסף גדול, אבל רב זרח מיען לקבלו. אז אמר לו רב פרנקל, שמאוד רצה שרב זרח ייהנה מכסף, שאם לא מקבלו, יגבירו עליו את מיסי הקהילה, כי זה עוש שהוא עושר. רק אז נאלץ רב זרח לקבל את הכסף. אבל במוסו מצאו בין היתר בכלי ביסו המעטים סכום הכסף, ועליו מודבקים הפתקה, ובה כסוף להשיבו רבי ישראל פרנקל את כל הכסף. רב זרח חיבר חידושים על התלמוד, אבל לא רצה להדפיסם בחייו מטעם כמוס, סודי. יכול להיות שלא הייתה לו אפשרות כספית. אולי, כך הוא אומר, אולי משום כבודו של רבי יחזקאל לנדה, שספרו ציון לנפש חיה עמד עוד לפני ההדפסה. זאת אומרת שהם יקראו את הספר שלו ולא שלו. אתה מבין איזה עניבות. ממש. נדפסו רק חידושיו למסכת באב ודרשתו נכללו בספר אור לישורים. זה ספר ידוע, אור לישורים.
שזה נתפס בפראג 1785. בשנת 1755 פרסם רב זרח ספר לימוד גדול למתמטיקה בעברית ויידיש בשם מלאכת מחשבת. בהקדמה הוא כותב שחיבר את הספר לשימושם של אלה שאינם בקיאים בלשון הקודש, אולם מדגיש כי החוכמה האמיתית היא רק תורתנו, אלא שמדעים כגון מתמטיקה מערב הערכם בחיי המעשה, ועל כן יש ללמדם. נכדו, ליאופולד איידליץ, שנולד בפראג 1723, עבר לאמריקה והיה שם לאדריכל היהודי הראשון בארצות הברית. הוא בנה בין היתר את בית הכנסת שערי תפילה בניו יורק. זה הנכד שלו. בעניין פצוע דקה, האם פצוע דקה עם ה' או עם א'? אז יש מחלוקת, וזה דבר אחד שאנחנו אומרים שכל הספרי תורה, יש לנו קבלה, כולם אותו הדבר, אבל באמת... זה אחד השונה. בספר תורה של אשכנזים, כן. נוהגים לכתוב בה', אצל התימנים באלף. היום יום להריץ יוסף יצחק למלביץ' כתוב, האדמו"ר הזקן הורש לכתוב פצוע דקה באלף, לא בה'. בפראג יש ספר תורה שקיבלה בידם שהגיעו עזרא הסופר. אין קוראים בו אלא בשמחת תורה. כשהייתי בפראג בשנת 1908, ראיתי כתוב בו דקה באלף. כן, כשהייתי בוורמס בשנת 1907, ראיתי שם ספר תורה אשר מקובל בידם שכתב המורה מרוטנברג, וגם כתוב בו דקה באלף. אליעזר פלקס, שנולד ונפטר בפראג, והיה תלמידו של הנודה ביהודה, שרבא של פראג, לאחר פיטורתו מילא את מקומו כרבא של פראג, כותב בשו"ת תשובה מאהבה על שתמו עליו מדוע לא משנה בספר תורה את א' לה', על אף שגם הוא מורה לכתחילה לכתוב בה'. מעתה איך יעלה על דעת שום אדם לחוק א' לכתוב בה' במקומו? גם ראיתי בחומש של החקרן המפורסם לשבח איציק פרמפלר, שנתפס באמסטרדם ב-1731 בהסכמת חכמי פראג, דקה בה'. וכן הוא בספר תורה פה בפראג, אשר כתב בעצמו כבוד הגאון החסיד יונה לנספרד, וכן הוא בחום שנתפסו בפראג, והם בתכלס הדיוק כתב בעין בהסכמות הגאון האמיתי בצירוף הרבנים על חומש שנתפס מזרח איידליץ'. עכשיו, כל זה להגיד לנו שזרח איידליץ' וכן ראוי לכתוב לכתחילה. אז אנחנו רואים... מה זרח כתב? לא הבנתי בסוף. שהוא פסק כמו אלה שאמרו עם ה'. עם ה'. אבל הוא אמר, הוא פקפק, והוא אמר אם לא מוחקים. אם כתבו כבר אז לא מוחקים. כן, לא מוחקים, בדיוק. עכשיו, וזה למה אליהו שאל ככה? כי הוא, אמרץ השם, יכתוב ספר, חייב אדם לכתוב ספר התורה לעצמו, זה המצווה האחרון בתורה. אז הסופר הזה, מגילת אסתר התחיל, אבל אמרץ השם, אני חושב ספר תורה הוא יכתוב. התחלתי ביום העצמאות. התחלת. ביום העצמאות התחלתי לכתוב. זאת אומרת, נראה איזה יום העצמאות, 76, 6 או 7? לא יודע, אולי 7. אוקיי, נראה. זה לוקח לאט. נו. אבל התחלנו, זה מה שחשוב. אני שואל אותך, לפני שאתה כותב את השם, אתה לא הולך למקווה, אבל אתה עושה משהו מיוחד כשאתה כותב את השם? בטח, אתה חייב לקדש. אתה מקדש. בוודאי, כן. זה לא פשוט. לא, צריך להיות ממש מרוכז. לא רק מרוכז, קדוש. קדוש. עכשיו אנחנו, רק החידוש האחרון של רב זרח, חידושי רב זרח אדליץ' על מסכת באה, בגמרא דף ג' מסווה, אחד באה שנולד בשבס
וחד ביה שנולדה ביום טוב, אין מטלטלים. בשלמה לרבה דאמר משום אחרונה, הווה ספק דרייסה. מכאן אמרתי להוכיח, כרב אלפסי, שכתב דכל מקום שאמרו אסר באכילה, בטילטו נמי אסר. והטילטו לא כתוב בתורה, ואם כן, איך אמר כאן דטילטו אסר דרייתא, אלא דכל היכא דכתיב אכילה, טילטו בכלל הוא. זה חידוש של רב זרח ארליץ. אנחנו נמשיך את השיעור לזכרו תורת משה. אנחנו באמצע המולח, קיורינג, מעבד, טנינג. וזה באיך להכין את התחש והאל, את המכסה על המשכן. אנחנו לומדים את זה, נמשיך את השיעור בדרך. אני מודה מאוד רב אליהו, שיהיה לו יום טוב. לכולם, תודה רבה, יום טוב ומבורך. אוקיי, אנחנו בדרך. Okay. Bear with us. This is our intermission. We're sponsoring it. We're telling you, אנחנו אומרים לכם, Tavo, come to the land of Israel. Join us in this wonderful journey. Okay. So now, we are in Sif Katan Bet of Hamolech v'Ma'abed of the Zikro Torah Moshe. Davar she'ena ochel gomor. Oh, זה למדנו אתמול. Gimel, Sif Katan Gimel. Avat Snon, radish. Hu adin b'tzelim, onion. The kitniot and legumes. She'amelach moel lehem, that salting them adds to it. Asur lefazer aleim melech. Listen, that would be similar to curing, even though it's for your appetizing, for your eating, but it is similar to moleach. Rak sheyitbol kol hachaticha, but if you really want to salt it, so you put it on your placemat or your plate, and you dip the radish or the onion, you dip it into the salt. Kol chaticha v'techil v'yochal. V'kol shchein da'asur lefazer melech al polin v'kitnios, on beans and legumes. Afilu lochlin alta, even if you're going to eat it immediately. Again, because it's ke'ain, it's exactly like curing, just a process like the. V'kol shchein da'asur lichbosh kol mine yerokos al peros. You can't pickle vegetables. Afilu beli melach, rak b'mayim levad. Like if you pickle it by keeping it in water for a long period of time, if that's the pickling process, it's usher for you to do that. Sif katan dalid. Usher limloach basar odad k'dei sheyiklod hamelech afilu b'makom hefsid. In order to preserve the meat or the fish, if you put salt on it on Shabbos to preserve it, it's usher. Again, it's similar to the curing process. Sif katan hey. Asur lahadiach. It's usher to soak or rinse basar, meat, shelo nimlach, that had not been salted, umisyore shi'avar zman gimel yomim. And you fear that if it's not salted, kept in water for 3 days, it will spoil. Mikol makom al yedei nachri mutar. But because there's a hefsed involved, something like that, nachri can put it in water and preserve the meat. Asif katan vav. Mutar lasot min tibul shekorin mazis. My Rebbetzin loves to make dips. We have different types of dips, the covered Shabbos. But here, it's you can't make a dip
שקוראים מזוז, שעושים מחתיכות צנון ובצלם. I'm sorry, just the opposite. Mutar, lasso, you're allowed to make dips, even though it has radishes and onions. Why? Shekivan shenotnim letocho tekef shemen v'chometz, machshlik koach hamelach. So before we said you can't salt radishes and onions, but if you are going to put an oil and vinegar on it that will reduce the power of the melech, then it's mutar. Sif katan zayin. Also lishpoch shecher o yain lekli sheyesh bo chometz. You can't pour beer or wine into a vessel or that has vinegar, kedei shegam hu yitchametz, in order to increase the fermenting process. Klala shedavar. Kol davar shehamelech mo'il, whenever adding salt will increase, will make it more valuable, asur. Then you're not allowed to cure it. You're not allowed to add the salt. Of course, we're not talking about food. We already said that salting food, if you eat it immediately, it's okay. The damik sat le'abud, because it is similar to the tanning process. Now, I want to mention, we've talked about Ribiat, his sefer, and we should not neglect lo lishkoach sheyesh sefer ma'od chashuv shmirat Shabbat kilchata, which is also all the likut of halacha l'maaseh. Neubert was a Talmud Shlomo Zalman Auerbach, many piskei halacha, shmirat Shabbat kilchata. For what we just talked about, salting, and we could be insulted by the confusion of what you're allowed to salt, not. But a good idea is if you want to have it with food, just do like when you do with a chalam and you make the motzi, just put it on your plate and dip it into the salt instead of putting the salt on it. By putting the salt on the food, it's like the curing process, and that is asur. Okay. אנחנו גמרנו, סיימנו היום, ממלך מעבד, מחר אנחנו נלמד את המלאכה הממחך, smoothing. And it all comes from how to treat the leather to prepare it for coverings on the Mishkan. Ad kan, Yom Tov l'kulam.